פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת האזינו, השבת שבת תשובה. אנחנו נעמוד בעזרת השם היום בשיעור על אבוי דסיור עם הכיפורים, זה יהיה עיקר השיעור בעזרת השם, אבל נאזכר פסוק אחד מן הפרשה. כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו ייקחהו ישאהו על עברתו. אומר כאן רש"י בשם חז"ל, כנשר יאיר קינו, נהגם ברחמים ובחמלה, כנשר הזה שהוא רחמני על בניו, ואינו נכנס לקינו פתאום, עד שהוא מקשקש ומטרף על בניו בכנפיו, בין אילן לאילן ובין שוחה לחברתה, כדי שיאורו בניו ויהיה בהם כוח לקבלו. רש"י אומר כאן בשם חז"ל, לנשר הוא העוף הגדול ביותר מבין העופות, ואם הנשר הזה יורד על הקן בלי התראה מוקדמת, הגוזלים ימותו מיד. אז אם הנשר רוצה שהגוזלים שלו יהיו בחיים ויוכלו לקבל את הנחיתה שלו בתוך הקן, הוא חייב להעיר אותם. כשבן אדם אתה מודיע לו שהוא אמור לקבל איזשהו טיפול רפואי, הוא מכין את הגוף שלו לקראת זה. היום גם השיטה הרפואית ככה, כשרופא עושה זריקה, הוא אומר לך, אני הולך עכשיו להזריק, אתה תקבל דקירה. זה הדרך, פעם היו עושים הכל בסוד, פתאום היית מרגיש עקיצה, לא היית יודע אפילו מאיפה זה בא לך. היום הטכניקה אומרת, תודיע לו קודם. למה? כי אז הוא מכין את עצמו נפשית. אותו דבר הנשר. הנשר לא יורד על הקן באופן פתאומי, כי אם הוא ירד פתאומי הוא יהרוג את הגוזלים. אז מה הוא עושה, אומר רש"י? הוא לוקח את הכנפיים והוא מרעיש עם הכנפיים ועובר מאילן לאילן, מענף לענף, משוחה לחברתה, וכך הוא מעוטט לגוזלים שהוא מגיע. הגוזלים מכינים את עצמם ויש להם כוח לקבל אותו, את הנשר. כך הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כאן הנמשל בנשר. אומר כאן רש"י, כנשר יאיר קינו, הקדוש ברוך הוא נקרא בשם נשר, כי כתוב בפרשת יתרו, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, שם נשאל הקדוש ברוך הוא בשם נשר, הוא לקח את עם ישראל בשעה שהוציא אותם ממצרים. לוקחים רבותינו את הפסוק הזה וממשילים אותו לימים הנוראים. כי גדול יום השם. בשבוע הבא, יום שני, יום הכיפורים, זה היום הגדול והנשגב שעליו אומר דוד המלך בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. יש לקדוש ברוך הוא, כך כתוב בתנא דבליהו, 365 ימים בשנה. אמר הקדוש ברוך הוא, לי יש יום אחד, זהו יום הכיפורים, זה היום שלי. ולקראת זה שהקדוש ברוך הוא בא, אז כמו שהנשר מאיר בכנפיו, כמו שהנשר מזיז את הכנפיים כדי שהגוזלים יוכלו לקבל אותו, כך נתן לנו הקדוש ברוך הוא 30 יום בחודש אלול, נתן לנו את 10 ימי תשובה. הוא עובר מענף לענף, ממדרגה למדרגה, עד השיא, שהוא יום הכיפורים, שבעזרת השם ביום ראשון בערב יזכנו הקדוש ברוך הוא להיכנס ליום הגדול והנשגב הזה. יום הכיפורים ו10 ימים הללו שבין ראש השנה ליום הכיפורים, אלה הימים של קרבת אלוקים הכי גדולה שיש בשנה. דורשים חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה על הפסוק, דרשו השם והימצאו, קראוהו בהיותו קרוב. אומרים חז"ל, מה זה דרשו השם והימצאו, קראוהו בהיותו קרוב? אלו הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שבהם יש קרבת אלוקים מיוחדת. בזכות מה זכינו לזה? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, רב נהוראי אומר, מפני מה נתנה תורה 10 ימים מראש השנה ויום הכיפורים? למה זכינו ל10 ימים הללו? כנגד 10 הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. בתנא דבליהו רבה בפרק כ"ב כתוב, גם כנגד 10 הדיברות שקיבלו ישראל, מבטיח הקדוש ברוך הוא שאם יעשו תשובה לפניו ב10 הימים, שמראש השנה ועד יום הכיפורים יקבלם בתשובה שלמה לפניו.
עד כאן דברי חז"ל. המביט בספרו בית אלוקים בשער התשובה פרק ט"ו שואל למה יום הכיפורים צמוד לראש השנה, למה נבחר יום הכיפורים להיות בצמוד לראש השנה בתחילת השנה, למה לא באמצע השנה, מה פתאום נבחר התאריך הזה. לא נקרא את המביט בפנים, יש לו תשובה מאוד יפה, יש לו בבית ספר בית אלוקים, כדאי לקרוא פרק ט"ו. אני אומר רק שניים, שלוש שורות מהרעיון של המביט. כותב המביט, ביום א' בתשרי, זה יום בריאת האדם, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ידע שהאדם חייבים לצקת בו יצר הרע, הרי כל תכלית בריאת האדם זה כדי שאדם יתמודד עם היצר שלו ולא יקבל נהמה דכיסופה לעתיד לבוא, יתמודד, יתגבר, יקבל שכר. אומר המביט, כשלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ולפני שנטע בו יצר הרע שהוא מלאך, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, ברא הקדוש ברוך הוא שבעה דברים בעולם, כך אומרת הגמרא במסכת פסחים דף נ"ד. בין הדברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם עוד לפני בריאת האדם, זוהי התשובה. למה ברא הקדוש ברוך הוא את התשובה? כי הקדוש ברוך הוא ידע שבלי תשובה אין קיום לאדם. האדם לא יוכל להתקיים, היצר הרע הוא מלאך, האדם הוא עפר ואפר, הוא קרוץ חומר, הוא בשר. איך יכול בן אדם להתמודד מול מלאך? ידע הקדוש ברוך הוא שאלמלא העזרה שלו, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. האדם חייב לקבל עזר שמיים כדי להתגבר עליו. אבל נתן הקדוש ברוך הוא את דרך התשובה, הורת דרך תשובה לבת השובבה, והתשובה נבראה עוד לפני שנברא האדם הראשון, כדי לאשר לאדם שאם יחטא יקבלו. אומר המביט, לכן נשמחה פרשת התשובה ויום הכיפורים לראש השנה, כי זה יום בריאת האדם, והיות והקדוש ברוך הוא ידע שאי אפשר לברוא האדם אם לא תיתן לו מיד מענה לחטאים שלו, וזאת תשובה, לכן נשמחה לעניין יום בריאת האדם תשובה, שאם ישוב מיד תקבלו, ולכן בצמוד לראש השנה, יום בריאת האדם, יש לנו את יום הכיפורים. בשנים עברו דיברנו על מעלת התשובה, אין טעם לחזור עליהם, על הדברים הללו, לא שאין טעם, יש טעם, אבל צריכים לעסוק בדברים נוספים. אנחנו היום בעזרת השם רוצים ללכת על מהלך, לבאר לנו עוד נדבך בעבודת יום הכיפורים. חז"ל אומרים בתנא ואליהו שיום הכיפורים הוא היום השמח ביותר אצל הקדוש ברוך הוא בשמיים. לשון המדרש, כך אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל למלך בשר ודם, שהיו עבדיו ובני ביתו מוציאים את הזבלים ומשליכים אותו כנגד פתח בית המלך, וכשהמלך יוצא ורואה את הזבלים הוא שמח שמחה גדולה. לכך נדמה יום הכיפורים, שנתנו הקדוש ברוך הוא באהבה רבה ובשמחה. ולא זו בלבד, אלא בשעה שהוא מוחל את עוונותיהם של ישראל, אינו מתעצב, אלא שמח שמחה גדולה. לכך נאמר, כה אמר השם אלוקים להרים, לגבעות, לאפיקים ולגאיות, בואו ושמחו עמי שמחה גדולה, שאני מוחל להם לעוונותיהם של ישראל. יום הכיפורים הוא היום הכי שמח. הקדוש ברוך הוא שמח שהבנים באים אליו, מתוודים בפניו, מבקשים סליחה, זה היום השמח ביותר בשמיים. יום הכיפורים זה היום שאין מקום בעולם, אין יהודי כמעט בעולם, שלא משתתף ביום הזה שנקרא יום הכיפורים. מה המיוחד ביום הזה? כתוב בחז"ל שביום הזה הקדוש ברוך הוא שופך על העולם ים של רחמים. הרחמים האלה מגיעים לשורשי הנשמות של היהודים, וכמעט ואין יהודי בעולם שלא מרגיש
את הקול הפנימי הקורא לו, תתעורר, בוא תנצל את ים הרחמים של הקדוש ברוך הוא. שהגאון מבין לה בביאורו למזמור שאנחנו אומרים אותו כבר מראש חודש אלול, לדוד השם הורי ואישי, כותב הגאון מווילנה שביום הכיפורים נוהג המידה של וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. אומרים חז"ל בגמרא במסכת ברכות דף י"ז, וריחמתי את אשר ארחם גם למי שאינו הגון. זה יום הכיפורים. יום הכיפורים זה הנהגה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים, וחז"ל אומרים שהוא יושב לבד על כיסא רחמים. בשונה מראש השנה, שיש מסמילים ויש מימינים, כמו שכתוב בספר איוב. כתוב בספר איוב שבאים המסנגרים לסנגר ובאים המקטרגים לקדרג, זה ראש השנה. ויהי היום ויבואו בני האלוקים, זה ראש השנה. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא יושב לבדו בדין. כותב המשך חוכמה, אף על פי שהגמרא אומרת, ארבעה חילוקי כפרה, עבר אדם על מצוות עשה ועשה תשובה, מוחלים לו מיד, עבר אדם על לא תעשה ועשה תשובה, תשובת עולה ויום הכיפורים מכפר, עבר אדם על ארבע מיתות בדין, תשובת עולה, יום הכיפורים תולים, איסורים מכפרים, וחילול השם אין לו כפרה עולמית עד יום המוות, כותב המשך חוכמה. בתפילת נעילה אפשר לכפר גם על חילול השם. האדם נמצא לבדו מול הבורא יתברך בתפילת נעילה, זו שעה שאפשר לתפעל גם חטא של חילול השם, דברי המשך חוכמה. עניין התשובה זוהי מתנה שאין לה ביאור, אין היגיון במושג התשובה. למרות שכל בן אדם תגיד לו, מה התשובה נראה לך הגיוני? הוא יגיד לך בטח, למה לא? הוא 27 שעות הוא צם, הוא צם 27 שעות, הוא דופק על החזה 10 פעמים, 10 פעמים הוא דופק על החזה, הוא דומה למלאך, זה שהוא לא בן אדם הוא כבר יודע קודם, הוא דומה למלאך, הוא הולך בלבן, הוא עומד כל היום על הרגליים, הוא דומה למלאך. עם כל זה הוא אומר, למה שתשובה לא תעזור? כי חז"ל אומרים בילקו שימויני בתהילים באות תש"ב, אומרים חז"ל, שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. שאלו לחוכמה, ההיגיון, השכל, חוטא מה עונשו, אמר חטאים תרדף רע. אין מושג כזה של ויתור. עברת עונש, אתה מקבל קנס. שאלו לנבואה חוטא מה עונשו, אמרה הנבואה, הנפש החוטאת תמות. זה מרידה במלך. שאלו לקדוש ברוך הוא חותם מה עונשו, רק הבורא יתברך אמר, יעשה תשובה ויתכפר. תשובה זה נגד היגיון, נגד היגיון. זוהי מתנה שקיבלנו מהבורא יתברך. כי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. לכן דבר ראשון אנחנו אומרים, אבינו מלכנו. אין לנו מלך אלא אתה, קודם כל אתה אבא. יסוד התשובה לא בא ממלך. אין מושג אצל מלך כפרה של יש מושג של תשובה, אין דבר כזה. מלך צריך להראות את כל התוקף שלו, הוא צריך להראות את כל המלכות שלו. אבא יכול לוותר. הקדוש ברוך הוא קודם כל הוא אבא. מהלך התשובה הוא נגד היגיון, אין לזה שכל. זוהי מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותה, לעם ישראל כבניו. לכן, הימים הללו, והיום הגדול הזה שאנחנו מתקרבים אליו, בסייעתא דשמיא, נאמר בעזרת השם, במהלך יום הכיפורים, כל עדה ועדה על פי מנהגיה, נחזור פעם אחר פעם על י"ג מידות של רחמים. בני עדות אשכנז אמרו היום, יום חמישי, בפיוט של השם השם כל רחום וחנון, תמכתי את עדותיי ב13 תיבות, ובשערי דמעות כי לא נשלבות, לכן שפכתי שיח פני בוחן ליבות, בטוח אני באלה ובזכות 3 תיבות.
אלה י' ג' מידות של רחמים, תמכתי את עדותיי ב-13 תיבות. י' ג' מידות של רחמים, בזה אנחנו תומכים את היתד שלנו. זוהי הנהגה שלנו. כל עדה ומנהגיה לא ניכנס, אני חושב שבני עדות המזרח, על פי מה שספרתי, הם אומרים ביום הכיפורים 26 פעמים י' ג' מידות של רחמים. כמידה לוויה. 26 פעמים. 26 פעמים חוזרים על י' ג' מידות של רחמים. זוהי עבודת יום הכיפורים. איך זכינו לזה? מה זה הנהגה של י' ג' מידות של רחמים? בפרשת כי תישא, לאחר שמשה רבינו רואה שזה עת רצון בשמיים, הוא מבקש משה מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי נינה את כבודך. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אעביר כל טובי על פניך, וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. על הפסוק הזה אומר המדרש, במדרש תנחומא, פרשת כי תישא, בשעה שעלה משה למרום, הוא ראה אוצרות של מתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. כל אחד ואחד לפי מעשיו. שואל משה את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, האוצר הזה של מי? אמר לו, של מעשה צדקה. והאוצר הזה של מי? אמר לו, של בעלי תורה. והאוצר הזה של מי? אמר לו, של מכבדי תורה. פתאום הוא רואה אוצר הכי גדול. שואל משה, האוצר הזה של מי הוא? אמר לו, מי שיש לו מעשים טובים, אני נותן לו מסחרו, ומי שאין לו, חינם אני עושה עמו, שנאמר, וחנותי את אשר אחון וריחמתי את אשר ארחם. אוצר מתנת חינם, זה מה שיש בשמיים, והוא האוצר הכי גדול שישנו. בני עדות אשכנז אומרים בסליחות, שהם אומרים במוצאי שבת הראשון של הסליחות, נסגבם מאוצר המוכן בזבוליך, עדיך לחון חינם באים אליך. אומר המדרש בפרשת ואתחנן, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, משה רבינו בא ומדבר תחנונים לפני הבורא. משה צריך להתחנן? אומר המדרש, כן. אין לו לאדם כלום אצל בוראו. הקדוש ברוך הוא לא חייב לך שום דבר. אף אחד לא יכול לבוא בדרישה מגיע לי. הכל זה אוצר מתנת חינם. לכוננם חינם באים אליך. הם באים אליך בבקשה, תן לנו מאוצר מתנת חינם. אנחנו יודעים שלא מגיע לנו כלום. האמת היא, שאתה אומר את המשפט הזה, אתה מתבייש. ריבונו של עולם, חננו ועננו, כי אין בנו מעשים. אתה בא הקדוש ברוך הוא אומר, ריבונו של עולם, תן לנו, כי אין לנו כלום. מה זה? איזו מין בקשה זאת? אתה בא, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. נכון, הבטחתי לך בשנה שעברה, לקחתי הלוואה 1,000,000 שקל, נתת לך 10 תשלומים, כל הצ'קים קפצו, נכון? אז תן לי עוד פעם. איזה בקשה, מה אתה מבקש? אין בנו מעשים, לא עמדתי במה שהבטחתי, אז מה אתה מבקש? זה עדיך לחון חינם באים אליך. אנחנו באים, יודעים שאנחנו לא בסדר, ומבקשים. אבל הבקשה באה מתוקף הידיעה שהוא לא חייב לך כלום, ואתה מקבל ממתנת חינם. מגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שיש הנהגה שמתפעלת את מידת הרחמים. מהי הנהגה? זוהי הנהגה של י"ג מידות של רחמים. אומר רש"י בפרשת כי תישא, ללמדך סדר בקשת רחמים, אף אם תכלה זכות אבות, כסדר שאתה רואה אותי נעוטף וקורא י"ג מידות, הווה מלמד את ישראל לעשות כן. ועל ידי שיזכירו לפניי רחום וחנון יהיו נענים, כי רחמיי אינם קלים. עד כאן דברי רש"י. יסוד הדברים בגמרא במסכת ראש השנה, בדף י"ז עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם, שנאמר, הנה אנוכי כורת ברית. יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא, הבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח,
ברית קרוטה ליוד ג' מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם. אומרת הגמרא במסכת ראש השנה דף י' ז', מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור והראה למשה סדר תפילה ואמר לו, קודמן שישראל חוטאים יעשו לפני כסדר הזה ואני מוחה להם. במדרש תנחום הפרשס ויירו כתוב שהקדוש ברוך הוא התעטף בציצית, בטלית, והראה למשה רבינו סדר תפילה. חז"ל אומרים, כך מופיע בזוהר הקדוש, רב חזקי הפתח כשושנה בין החוכים. מהי שושנה? זו כנסת ישראל. מה שושנה? אית בת ליסר אלין, כמו שושנה יש לה 13 אלין, אף כנסת ישראל אית בת ליסר מיכלין דרחמים. יש בשושנה 13 מידות רחמים, ה-13 מידות של רחמים מגינים עליה מכל צדדיה, אומר הזוהר. זה 13 מידות של רחמים. ברבינו בחיי בפרשת כי תישא כותב רבינו בחיי, וצריך אתה לדעת כי כל המבין י"ג מידות ויודע פירושן ועיקרן ומתפלל בהם בכוונה, אין תפילתו חוזרת ריקם, אלא אם כן היו בידו עבירות שמעכבות את זה. והנה בזמן הזה שאנו שרויים בגלות ואין לנו כהן גדול לכפר על חטאותינו, ולא מזבח להקריב עליו קורבן, ולא בית המקדש להתפלל בתוכו, לא נשאר לנו לפני השם בלתי עם תפילותינו וי"ג מידותיו. הדבר היחיד שנשאר לנו זה י"ג מידס, ומתוך י"ג מידות האלה למדנו סדרי תפילה ובקשת רחמים, מת האדון הכל יתעלה. דברי רבנו בחיי. יום הכיפורים לכל העדות והחוגים מתעטפים בטלית לפני כל נדרי ונשארים עם הטלית בלילה. כולנו יודעים שלילה לאו זמן ציצית. אף פעם בשנה אנחנו לא מעוטפים בטלית בלילה. יש תימנים שמתעטפים בשבת, יש חסידי קרלין, אבל רוב העדות לא הולכים עם טלית בלילה. מי שלובש את הטלית קודם כבר ממשיך להישאר עם זה, כי בלילה לא מתעטפים עם טלית. מי שהתחיל קודם כבר נשאר עם זה. פעמיים בשנה אנחנו נשארים עם טלית לתפילת ערבית, ליל יום הכיפורים ומוצאי יום הכיפורים אנחנו מעוטפים בטלית. למה? למה בראש השנה אנחנו לא מעוטפים? זה יום הדין. ראש השנה לא מעוטפים. מה יש ביום הכיפורים שצריכים להיות מעוטפים בטלית? אומרים המפרשים, היות והקדוש ברוך הוא גילה למשה רבינו את דרך עבודת י"ג מידות של רחמים, וכשהוא הראה למשה רבינו י"ג מידות של רחמים, הוא עשה שתי פעולות. האחת, התעטף בטלית כשליח ציבור. לימד הקדוש ברוך הוא את משה רבינו שני כללים. האחת, סדר העבודה של י"ג מידות צריכים להיות מעוטפים בטלית. דבר שני, כשליח ציבור אי אפשר לומר י"ג מידות של רחמים בלי ציבור. כדי להפיק את כל התועלת מי"ג מידות של רחמים צריכים שני דברים: א', להיות מעוטף בטלית, וב', לומר את זה בציבור. בא בעל צרור המור בפרשת כי תישא ושואל שאלה. אותה שאלה מופיעה גם בראשית חוכמה בשער הענווה בפרק א', ומופיע גם באלשך הקדוש בפרשת שלח. כולם שואלים אותה שאלה. חז"ל אומרים לנו, אמר רבי יהודה, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינם חוזרים ריקם. שואל רבי אברהם סבא, כמה אנשים אמרו י"ג מידות של רחמים ולא נענו? כמה אנשים שהיו בצרה ואמרו י"ג מידות של רחמים ולא נענו? איך חז"ל אומרים ברית כרותה? הקדוש ברוך הוא כרת ברית שי"ג מידות של רחמים ברגע שיגידו לפניו מיד יענו, וחז"ל אומרים אפילו יחטאו יקבלו בתשובה. כותב רבי אברהם סבא, אותו דבר כותב הראשית חוכמה, הלשך הקדוש מביא את זה בשם ספר לבנת הספיר. אומרים כולם תשובה אחת, בגמרא לא כתוב יאמרו לפניי, בגמרא כתוב אם יעשו לפניי כסדר הזה.
הדרישה של הקדוש ברוך הוא זה לא אמירה, זה עשייה. אם יעשו לפני כסדר הזה, מהו רחום הפתח רחום, מהו חנון הפתח חנון, מהו ערך אפיים הפתח ערך אפיים, מהו רב חסד הפתח רב חסד, אם אתה תלך באותה דרך, אז מידת היג מידות של רחמים מתופלת. אז למה אנחנו אומרים את זה בכלל? אנחנו אומרים את זה כדי שנשנן לעצמנו את המידות האלה, שיכנסו אל תוך ליבותינו, שנשריש אותם בנו, ועל ידי שנשריש אותם בתוכנו, זה הזכות שיש לנו לקראת הגאולה, לקראת זה שאנחנו נקבל מחילה. כותב בספר החיים, כותב אחי המהר"ל, שלכן אומרים את זה בציבור, לכן נתעטף הקדוש ברוך הוא בתלית כשליח ציבור, כי לא ייתכן שבאדם אחד יהיו כל ה-13 מידות האלה. אדם שיש בו 13 מידות האלה הוא ודאי מלאך. אז מה, איך תגיע לזה? אומר אחי המהר"ל, בציבור תמיד יהיה מישהו שיש בו את המידות האלה. אז יש ציבור של 100 איש, אז אחד הוא רחום, השני הוא חנון, השלישי הוא ערך אפיים, אחד הוא רב חסד, כל אחד יש בו מידה, וביחד כציבור מצליחים לתפעל את י"ג מידות של רחמים. טוב, לאחר ההקדמה הזאת נוכל בעזרת השם להיכנס לעומק העניין של יום הכיפורים. בשיעור לפני כמה ימים הזכרתי פיוט שהאשכנזים אומרים אותו, ואחרי זה מישהו העיר לי שזה לא נכון איך שבני עדות אשכנז אומרים אותו, וזה טעות. אבל מה לעשות שהטעות הזאת השתרשה, וכבר אני חושב 200 שנה אומרים את אותה טעות. אבל הוא אמר לי שזה טעות, יכול להיות שהוא צודק. אבל על פי הטעות שאנחנו אומרים, אנחנו אומרים ככה: וכל מאמינים שהוא דיין אמת, ההגוי באהיה אשר אהיה. ככה אנחנו אומרים. הוא טען שזה הולך דלת עם דלת, ה עם ה, לא אומרים הוא דיין אמת ההגוי. צריך לומר עם האות שלפניה, זה הולך דלת עם דלת. חשבון יפה שהוא אמר, אבל אנחנו יודעים בישיבות שלא אומרים ככה, בישיבות ככה אומרים, וכל מאמינים שהוא דיון אמס, ההגוי באהיה אשר אהיה. מה פירוש הדבר דיין אמת? איפה הוא בא לידי ביטוי שהוא דיין אמת? בזה שהוא אהיה אשר אהיה. מה זה? את השם הזה אנחנו מוצאים בפרשת שמות. בפרשת שמות, בשעה שמשה רבינו בא לקדוש ברוך הוא ושואל אותו, ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? אומר לו הקדוש ברוך הוא שם שמופיע פעם אחת בתורה, שלוש פעמים בפרשה אחת, אהיה אשר אהיה. מה זה השם הזה? אומר הרמב"ן, השם הזה אומר דבר אחד, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. באותה דרך שאתה מתנהג איתי, אני מתנהג איתך. זה השם הזה. אותו רעיון מופיע בנפש החיים בספרו בשער א' פרק ז'. אומר נפש החיים, הוא מביא מדרש, והמדרש הזה לא נמצא בפנינו, אבל גם הוא מביא את זה בשם מדרש, וגם השלם מביא את זה בשני מדרש. איתה במדרש, במדרשים שלנו זה לא מופיע. דוד המלך מכנה את הקדוש ברוך הוא בפסוק הזה, השם צילך על יד ימיניך. שואל הנפש החי, מה זה השם צילך על יד ימיניך? השם פועל איתך כמו הצל שלך. אומר נפש החיים, מה הצל? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע, הוצאת לו שני אצבעות, מוציא לך שני אצבעות, אף הקדוש ברוך הוא כן. כמו שאתה מתנהג, הוא מחזיר לך אותו דבר. זה בעצם הנהגה של אהיה אשר אהיה. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. במאמר המוסגר, יתרו החליט להתגייר בגלל דבר אחד, בגלל ההנהגה של אהיה אשר אהיה. אומר יתרו, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. מזה שאני רואה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לכל אחד בגדרה שבה בישלו, בה נתבשלו, כל אחד קיבל במדויק מה שמגיע לו. אחד נכנס למים כמו קש, עולה יורד, עולה יורד. אחד כמו אבן, אחד כמו עופרת. אני רואה שהקדוש ברוך הוא נותן בדיוק את המינון הנכון. אין אלוהה כזה בעולם. ההנהגה הזאת של אהיה אשר אהיה, זו ההנהגה שבו נבחן דיין האמת. וכל מאמינים שהוא דיין אמת, איפה אהגוי באהיה אשר אהיה? רש"י בספר הושע
אומר על פסוק שאנחנו אומרים אותו בשעה שאנחנו כורכים את הרצועות על האצבע. והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט ובחסד וברחמים. אומר רשי בספר הושע, אם אתם תנהגו איתי בצדק ובמשפט, אני אנהג איתכם בחסד וברחמים. אומר רשי, באברהם נאמר כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט, אז מה אני עשיתי? וכנגדם נתן לבניו חסד ורחמים, שנאמר ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד. אומר רשי, אם תעשה צדק ומשפט, אני כנגד זה יעשה חסד ורחמים. זוהי הנהגה שכותב רשי בהנהגה של אהיה אשר אהיה. בא משך חוכמה בפרשת אמור ושואל שאלה עצומה. בפרשת אמור, שהיא פרשת המועדים, בתוך הפרשה של המועדים מתחילה התורה לדבר על מצוות חג הפסח. אלה מועדי השם יקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם, בחודש הראשון פסח להשם, מיד לאחר מכן חג השבועות. וספרתם לכם, נגמר חג השבועות, גומרים חג השבועות, מה החג הבא בתור? ראש השנה. פתאום בין שבועות לראש השנה נכנס פסוק, ובקוצריכם את קציר ארציכם לא תחלה פעצתך בקוצריך, ולקט שיחה לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. מה זה נכנס לפה? פרשת המועדים. אם זה פרשת המועדים, מה נכנס לפה פתאום לקט שיחה או פעה? אומר רשי כאן במקום, בשם ספר תורת כהנים. אומר רשי, ללמדך שכל הנותן לקט שיחה או פעה לעני כראוי, מעלים עליו כאילו בנה בית בית המקדש, והקריב עליו קורבנותיו בתוכו. עד כאן דברי רשי. רבותיי, לאחר דברי רשי בא המשך חוכמה ושואל שאלה עצומה. אני לא מבין, הוא אומר, למה זה צריך להיכנס בתוך בין חג השבועות לבין ראש השנה? אותו פסוק יכל להיות במקום אחר, יכל להיות בסוף המועדים. למה זה צריך להיות בין ראש השנה לחג השבועות? אומר המשך חוכמה דבר מעניין מאוד, רק הוא מקדים הקדמה. כתוב במדרש רבה ויקרא רבו פרק חפתת, בשעה שהראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו שישראל עתידים להשתעבד בארבע מלכויות, באותה שעה נתיירא יעקב שמא חס וחלילה ישראל יהיו קלים. אומר להקדוש ברוך הוא, אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי כל הגויים אעשה קלה ואותך לא אעשה קלה. אומות העולם שמחלים שדותיהם ואינם מניחים לקט שכחה או פאה, אותה מחלה. אבל ישראל שאינם מחלים שדותיהם, דכתיב לא תחלה פעצתך, לא אעשה קלה. עד כאן דברי המדרש שמופיע בויקרא רבה. אומר המשך חוכמה, מה זה העניין הזה שהתורה כותבת לקט שכחה ופאה לפני ראש השנה? אני אומר את היסוד שלו בעל פה בלי לקרוא אותו בפנים, למרות שמי שירצה לקרוא אותו בפנים הדברים שלו נפלאים. המשך חוכמה יוצא ברעיון נפלא. אם היו שואלים אותי, אומר המשך חוכמה, אם היו שואלים אותי, אני הייתי עושה את ראש השנה בראש חודש ניסן. למה? אומר המשך חוכמה תשובה מאוד יפה. עם ישראל רובו ככולו עוסק בחקלאות. אם עם ישראל רובו ככולו עוסק בחקלאות, הוא אומר, בחורף אנשים החקלאים אין להם עבודה. מה זה אין להם עבודה? חורשים בתחילת החורף, זורים, מחכים לגשם. חוץ מלהתפלל וללמוד, אין מה לעשות בחורף. לחכות שהפירות יגדלו. אז מה היהודים עושים בחורף, אומר המשך חוכמה? יושבים בכולל ולומדים. הגויים שגם הם חקלאים, מה הם עושים בחורף? יושבים בתי מרזח ועושים עבירות. אם היה ראש השנה, הוא אומר, בראש חודש ניסן, מה היינו מרוויחים? שעם ישראל היה מלא במצוות והגויים היו מלאים בעבירות. הלך הקדוש ברוך הוא ועשה את ראש השונה באלף ותשרי. אומר, אז מה קורה? עבר קיץ שלם. מה היהודים עשו ומה הגויים עשו? הגויים לא עשו עבירות כי הם עבדו בשדה לקצור ולקטוף את כל הפירות, והיהודים לא עשו מצוות כי הם היו עסוקים בשדה. אומר, מה הרווחנו? עדיף שראש השנה יהיה לך בראש חודש ניסן. שאלתו של המשך חוכמה.
אומר המשכוך מרעיון נפלא, הקדוש ברוך הוא רצה שראש השנה יהיה בזמן הקציר של התבועה. למה? כדי שראש השנה יהיה אחרי לקט שיחי ופיה. למה צריך שלקט שיחי ופיה יהיה הקדמה לראש השנה? תשמעו רעיון נפלא של המשך חוכמה. הוא מביא דברי גמרא שלמדו אותה לא מזמן בדף היומי. אומרת הגמרא במסכת בבא בסרא, מעשה בבנימין הצדיק. בנימין הצדיק היה גזבר צדקה, באה אליו אישה בשני בצורת, לא היה מה לאכול בצורת, היא באה אליו ואומר, רבי פרנסני, תפרנס אותי, אני ושמונת ילדיי אין לנו מה לאכול. מה הוא אומר לה? העבודה אומר, אני נשבע לך שלא נשאר בקופה כלום. אומרת לו האישה, אם אין אתה מפרנסני, אני ושבעת בניי אין להם מה לאכול. מה עושה רבי בנימין? הולך הביתה ונותן מהכסף שלו. אומר המשך חוכמה, אומרת הגמרא, לימים הגיע זמנו של רבי בנימין להסתלק מן העולם. באו מלאכי השרת ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא, וזה החזיק אישה ושבעת בניה, לא תאריך לו את החיים? והקדוש ברוך הוא האריך לו את החיים ב-22 שנה, כך כתוב בגמרא. למה 22? אם אתה רוצה, תסתכלו, בכל אליהו, לגוי מבינה, הוא עושה חשבון, המברכו והמפייסו 11 ברכות כפול 3 חודשים, חשבון שלם שהוא עושה בדיוק יוצא 22 שנה. בסדר גמור. אומר המשך חוכמה, בנימין הצדיק היה עוד לפני הסיפור הזה צדיק. קראו לו בנימין הצדיק בתחילת הסיפור. בנימין הצדיק הגיע זמנו למות. באים מלאכים, אומרים לקדוש ברוך הוא, מי שיחיה אישה ושבעת בניה לא תיתן לו לחיות? ואחש ברוך הוא כן, נאריך לו את זה ב-22 שנה. שואל המשך חוכמה, מה קרה? מה השתנה? אומר המשך חוכמה, זוהי הנהגה של מידה כנגד מידה. אם אתה עושה פעולה למעלה מגדר הטבע, שאתה נותן דבר שהוא מעל לכוחותיך, אם אתה עושה פעולה כזאת, אז הקדוש ברוך הוא, למרות שנגזר עליך למות, הקדוש ברוך הוא משנה לך את הגזרה. וזה בעצם מה שכתוב בגמרא, 4 דברים יקרים גזר דינו של אדם. אחד מהם זה צדוקה. למה צדוקה? כי אם אתה נותן יותר ממה שאתה יכול, אז הקדוש ברוך הוא נותן יותר. אומר המשך חוכמה, עכשיו תבין למה הקדוש ברוך הוא ציווה לקט שיחי ופיה. אומר המשך חוכמה, מעשרות יש רשות לבעל הבית לקבוע למי איזה כהן הוא נותן. אני רוצה, אני נותן לחתן שלי שהוא כהן, אני רוצה, אני נותן לרב שלי שהוא כהן, אני רוצה, אני נותן למנהל של הבית ספר שהוא כהן. מעשרות, יש רשות לבעל הבית שנותן את המעשרות, הוא קובע למי לתת. בלקט שכחה ופאה אין רשות לבעל הבית לגעת בזה. הוא משאיר בשדה את הפאה, את הלקט, ולא נוגע בזה. העני והגר מגיע לשם ולוקח את זה. יושב בן אדם בבית, הוא גמר לקצור את השדות, הוא יושב בקומה שנייה, הוא רואה בן אדם מגיע עם מרצדס שחורה, גג פתוח, ברוך השם, נעצר ליד השדה, מוציא מגל, מתחיל לקצור, הוא רוצה לצעוק לו, הלו, גנב! מה אתה צועק? מה? מה? אז מה אם הוא נוסע עם מרצדס? אולי הוא רק נהג של בוס? מי אמר לך שזה שלו? אולי הוא אין לו מה לאכול, הוא שכיר יום? מה אתה צועק? אומר המשך חוכמה, הוא רואה מי לוקח, הוא לא יכול להגיד לאף אחד לא לקחת. למה? כי התורה הוציאה את זה מהשליטה שלו. אתה אל תתערב מי לוקח. מה רצה הקדוש ברוך הוא להרוויח בזה, שואל המשך חוכמה? מה היה אכפת לקדוש ברוך הוא שיקצרו ויתנו את זה לעניים? אומר המשך חוכמה, הקדוש ברוך הוא רצה לתת זכויות לעם ישראל לפני ראש השונה ויום הכיפורים. למה? אומר המשך חוכמה, רעיון נפלא. אדם מגיע בראש השנה ויום הכיפורים ומבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, ריבונו של עולם, תן לי. לא מגיע לך, אומר המשך חוכמה, לא מגיע. באים המלאכים, אומרים, ריבונו של עולם, כשהוא נתן לאנשים לקט שכחה או פאה, הוא נתן לאנשים שגם להם לא מגיע, הם לקחו. אז כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. הלך הקדוש ברוך הוא וציווה לקט שכחה ופאה לפני ראש השונה ויום הכיפורים. דווקא שם הוא הכניס את זה. למה? כדי לזכות אותנו במצווה של לקט שכחה ופאה, שניתן לכולם צדקה,
בלי לעשות חשבון, כי זה יהיה החוט שלנו ביום הדין. אתה נותן בלי חשבון, תקבל מהקדוש ברוך הוא בלי חשבון. רעיון נפלא של המשך חוכמה. רבותיי, על בסיס זה נחזור לגמרא שדיברנו עליה לפני כמה חודשים או שנים, אני לא זוכר. אבל הגמרא הזו דיברנו עליה, אני רוצה לחזור עליה מכיוון אחר. הגמרא מספרת סיפור, ברכות דף י"ח מספרת הגמרא סיפור. מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני בערב ראש השנה בשני בצורת. כשחזל אומרים שני בצורת, אנחנו מדמיינים שני בצורת, שנת תשס"ט היה שנת בצורת. אז מה עשו? ארגנו מס על המים. אתה על כל קוב מים משלם עוד שקל וחצי, שתרגיש את הבצורת. כשחזל אומרים שנת בצורת, זה אין מה לאכול ואין מה לשתות, זה בצורת. שותים במסורה, אוכלים במסורה, זה בצורת. ערב ראש השנה, שנת בצורת. יתחיל היבול להיות באמצע החורף הבא, עד אז אין מה לאכול. דופק אני על ביתו של חסיד ערב ראש השנה, נוקש בדלת 16:00. סליחה, הוא אומר, אפשר לקבל משהו לאכול? אומר לו החסיד, אדוני היקר, תאמין לי, אם היה לי הייתי נותן לך. יש לי בדיוק מה שאני צריך למשפחה. 4 תמרים, 4 רוביה, 4 סילקה, 4 גרעינים של רימונים, אין פה שום דבר ספר, הכל ב4, אנחנו 4 נפשות, זה מה שיש בבית. אין שום דבר ספר. הוא אומר, אין לך, תן לי לפחות כסף, אני אלך לקנות. אומר לו החסיד, אם היה לי כסף, הייתי קונה 5 רוביה. אין כסף! ומה, הבית בלי כסף? הוא אומר, לא, יש כסף. אבל יש דינר אחד שהוא נמצא בצד, בסליק. הדינר הזה הוא מה שנקרא, כמו יש כאלה סיגריות, שבור בשעת חירום. יש, השארתי לי דינר לשעת חירום. יש לי שעת חירום, וזה הדינר הזה, חס וחלילה קרה משהו, יש בסליק דינר אחד. תעשה טובה, הוא אומר לו, תן לי את הדינר הזה, מה אתה צריך אותו לראש השנה? מה, אתה הולך לתקוע בו בשופר? תן לי אותו! נו, החסיד הזה, נחמרו רחמה, פורטי זה החסיד. חז"ל אומרים שהוא חסיד. עולה למעלה במטבח, מזיז את הארון, מזיז את הפרולורסט, נכנס פנימה, מוציא את הדינר שנמצא ב4 ניילונים, נותן לו את זה. בבקשה, הוא אומר, תכלה שונה וקיללו יישאו. הכל, אומר, עכשיו אני ממש כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. אומר, עכשיו אני ביתרת זירו, אפס, אין כלום בבית. יופי. הוא נועה, סוגר את הדלת, הוא סוגר והגברת פותחת את הדלת של החדר שינה. מי בא? שואלת הגברת, מי היה? מי יכל להיות? מה חשבת? הביאו פרחים? מה חשב? בא אני לבקש דקה, מה זה מי היה? אני! נו, ומה נתת לו? ומה יכלתי לתת לו? מה נתת לו? ראיתי שהתנהל דיון 15 דקות, נתת לו הרי משהו. להגיד אין זה לוקח 20 שניות. מה נתת לו? מה נתתי לו? נתתי לו את הדינר האחרון מהמטבח. מה? את הדינר האחרון? כן. אומר החסיד לאשתו, מזונותיו של אדם צובים לו מראש השנה ועד ראש השנה, מה את דואגת? אומרת, אז למה לא אמרת את זה לעני? תגיד לו את זה, שמזונותיו של אדם צובים לו. הלכת, נתת את הדינר האחרון. בקיצור, בבית קרבות, קרבות שין בשין, החסיד מול החסידה, ולא היה סימפטי בבית. תארו לעצמכם, כתוב במשנה ברורה שאסור לכעוס בראש השנה. זה סימן כל השנה. רי שתא סימנא לכולא שתא, אומרת הגמרא. אם כזה ראש השנה, תארו לעצמכם איך הוא בירך את אשתו, שתיכתב ותיחתם לחיים טובים ולשלום. אחרי כזה אקשן אחרי צהריים. טוב, בקיצור, בלילה הוא חוזר הביתה אחרי התפילה, אוכלים את הסעודה, הוא גומר את הסעודה, אומר לאשתו הרבנית, הלילה אני לא יושן בבית. לא יושן בבית. איפה אתה הולך לישון? הוא אומר, אל תדאגי. הולך לישון במקום טוב. לוקח הטלית, לוקח המחזור והולך. לאיפה הוא הולך? בית קברות. בית קברות. למה הוא הולך לישון בבית קברות? כאן יש מחלוקת. רב ישראל סלנטר אומר שהוא הלך לבית קברות כדי לשבור את מידת הכעס.
רבי ישראל סלנטר אומר, אמר החסיד בעצמו, איך יכול להיות שאני בערב ראש השנה כועס? מחר אני עתיד להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, ראש השונה. וכתוב בזויר שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס כאילו מחר אני הולך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך, ואני כועס עובד עבוד זורק. הלך לבית כברות, בית כברות אף אחד לא הזמני, שם כבר כולם רגועים. הוא אומר, שם אני יישב שם הלילה שלם, אני אראה את כל אלה שהלכו בשנת שנה הזאת, אני אראה שצריך להירגע, מחר אני אבוא כמו חדש. זה רב ישראל סלנטר. הגאון רבי מתיציהו סלמון, ראש המשגיח של ישיבת לייקווד בארצות הברית, אומר רעיון נפלא בדברי הגמרא הזאת. אומר הגאון רבי מתיציהו סלמון, תשמעו, החסיד הזה הלך לישון בבית כברות, כך מספרת הגמרא, פתאום אחרי חצות לילה הוא שומע שני רוחות שמספרות זו עם זו. אמצע הלילה בית כברות, פתאום הוא שומע אנשים שמדברים. הופ! הוא נדרך. מה קרה? אנשים מדברים לו באמצע בבית כברות, מה קרה? הוא מתעורר, והוא ניגש לשמוע מה הם מדברים, הוא שומע רוח אחת אומרת לשנייה, ראש השנה היום. ראש השנה! נו, מה את רוצה? תכתבי וחתמי לחיים טובים ושלום, מה את רוצה? לא אומרת, כבר מתחילים לרדת פסקי דין. בואי אני ואת ונשות בעולם נשמע איזה פסקי דין יצאו כבר. אומרת לחברתה, אני לא יכולה לצאת, אני קבורה במחצלת של קנים, תראו איזה עוני, אין אפילו תכריכים לקנות, מחצלת של קנים עוטפים, זורקים אותה בפנים. לכי את, תשמעי מה אומרים, תחזרי. נו, הוא כבר לא נשאר לישון, הוא נשאר בבית כברות, מחכה שהרוח תחזור. חוזרת הרוח מחזרה, יש לה בשורה. שמעתי גזר דין ראשון. כל הזורע ברביעה ראשונה ברד מלכה אותו. זהו. עוזב את הבית כברות בשמחה, הולך לבית הכנסת, כולו מאושר, מחוייך לאוזן לאוזן. וברוך השם עכשיו ניצל. מה ניצל? הוא חשב שמיד אחרי סוכות הוא יזרע. יש לו בבית 20 קילו של חיטים כדי לזרוע. היה זורע את זה, הכל היה הולך. גם לא היה גודל, גם היה אני. עכשיו הוא יודע שהוא יכול לשבת בכולל עד אחרי חנוכה. יוצא חג הסוכס, כולם יוצאים לעבודה, חורשים. שואלים אותו, דוביד, מה איתך? הוא אומר, אני קיבלתי על עצמי בראש השנה, עד אחרי חנוכה אני בכולל. יופי. יושב בכולל, לומד, כולם חורשים, ברוך השם, התחילו להגיד טל ומטר זין מחשבן, ברוך השם, התחיל לרדת גשם, אנשים מבסוטים, ברוך השם, יתחיל לצמוח. אחרי חודש יוצאים הגיבולים הראשונים של החיטה, פתאום מכת ברד, טרח, כל הגיבולים הלכו, כלום. והחסיד הזה יושב, אומרים לו, וואה, איך ניצלת, ניצלת, אתה יודע מה, הכל הלך, כל מה שזרענו, הכל הלך לאבדון. הכל! נו, ברוך השם. הולך החסיד, אחרי חנוכה, חורש, זורע, יורד לו גשם, מה זה בזילוף איתי כמו אינפוזיה. לכל חיטה, טק, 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 אחד, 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 גודל לו התבואה, 2.5 מטר גובה, ברוך השם. מלאים חיטים ככליות, איזה בומבוניירות, אחד, אחד יוצאים לו. בכל המדינה אין לאף אחד חיטה. האדם היחיד שיש לו חיטה זה אותו חסיד. אדם אחד יש לו חיטה. עד כאן הקטע שקשור אלינו. הגמרא ממשיכה. הגמרא ממשיכה ששנה אחרי זה הוא כבר הלך לישון שם גם בלי שאשתו תרגיז אותו. הוא כבר לקח כנראה גם את אשתו, עשה שם צימר, אבל לא משנה. זה לא נוגע אלינו, זה כבר סיפור שנוגע לסיפור אחר. בכל אופן, אנחנו נעצור כאן בגמרא. שואל הגאון רבי מתיציהו סלמון, איך יכול להיות שבכל המדינה בן אדם אחד זוכה לתבואה? אחד ספק יחיד של תבואה בכל המדינה. אומר הרב מתיציהו סלמון, בן אדם שיש לו דינר אחד בבית, אחרון, שיודע שבאמצעות הדינר הזה הוא יכול לאכול. הוא יכול לאכול בשלושת השבועות הקרובים. הוא לוקח את הדינר ונותן אותו לעני מתוך ידיעה שייתכן שבשלושת השבועות הקרובים אין לו מה לאכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם שנותן את הדינר האחרון שלו מתוך ידיעה שיכול להיות שאין לו מה לאכול, האדם הזה יקבל אוכל בשביל כולם. כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך.
כמו שאתה מתנהג, אני מתנהג. השם צילך על יד ימינך. זוהי ההנהגה של הגמרא במסכת ברכות. רבותיי, ישנה עוד גמרא. אולי נביא קודם כל מדרש. מספר המדרש, מופיע ביקרא רבה פרק למדלת. נקרא את המדרש בפנים. ייתכן שקראנו אותו פעם שדיברנו על הבניין הצדקה, אבל כדאי לחזור על הדברים. מספר המדרש בפרשת בהר. ביום עדר רבי תנחומה היו צריכים ישראל למטרה. ביום של רבי תנחומה לא היה גשם. עתו לגבי באו לרב תנחומה ואמרו לי, רבי, גזור תענית די איכות מיטרה, תגזור תענית שירד גשם. גזר פעם אחת לא ירד גשם, גזר עוד פעם לא ירד גשם. בפעם השלישית קם ודרש. אמר, רבותה, אתם רוצים גשם, פתרון אחד. מה הפתרון? כל אחד הולך הביתה, מוציא את הכסף שיש לו במזרונים, הכל מחלק לצדקה, לא נשאר גרוש בבית. זה הגמרא במסכת ברכות. תחלקו, ירד גשם. כל האנשים ביומו של רבי תנחומה הולכים הביתה, כל אחד להוציא את הכסף מהמזרונים, הולכים לחלק את הכסף. הולך אדם אחד, הולך הביתה, מוציא את הכסף שיש לו, יוצא מהבית. איך שהוא יוצא מהבית, פוגע בי משבקתי. פוגשת אותו גרושתו. זאת גרושתו שביקשה ממנו שהיא רוצה להתגרש ממנו. לא שהוא גירש אותה. היא אמרה לו, אני רוצה גט. והוא נתן לגט. תארו לעצמכם איזה הרגשה יש לבן אדם שאישה אומרת לו, לא רוצה לחיות איתך. והוא נותן לגט. הוא פוגש אותה ברחוב, והוא רואה אותה שהיא הולכת בבגדים בלויים. אומרת לו אשתו לשעבר, זכי בי, תזכיר בי, תן לי צדקה. דמיניומה דנפקין מן ביתך, לוחמי תו. מיום שיצאתי מהבית שלך לא ראיתי יום אחד טוב בחיים שלי. כיוון שראה אותה בצרה גדולה, נתמלא עליה רחמים ונתן לה לקיים מה שנאמר מבשרך אל תתעלם. חמית אחד כבר, רואה אותו בן אדם ברחוב, שהולך ונותן, מדבר עם גרושתו, זה איסור דרבנן לדבר עם גרושה, הוא פוגש אותו, מדבר עם גרושתו, עוד נותן לה כסף. הוא רץ לרבי תנחומה, אומר, רבי, אתה יודע למה לא עוד ירד גשם? יש פה פריצות, פריצות בעיר. מה קרה? הוא אומר, פגשתי אחד מדבר עם גרושתו ועוד נותן לה כסף. ואם לא לדבר עבירה הוא מתכוון, למה נתן לה? אומר לו רב תנחומה, תקרא לו. קורא רבי תנחומה לאותו בן אדם, תשמעו איך הוא פונה אליו. אומר לי, אומר לו רב תנחומה, ברי, בני היקר, את ידע דאלמה קאי בצערה, אתה יודע שהעולם נמצא בצער? וברי אתה קיימה בצערה, בריות בצער? ואזלת וישתיית אם ישבקתך, אתה הולך ונפגש עם גרושתך, ולא עוד אלא דייף לאו פריטים, אתה עוד נותן לה כסף? אילולי דחשיד אתה על הריות, לא יהבת לפריטים, איך אתה נותן לה כסף? אומר לי, אומר לו אותו יהודי, ולא כך דרשת מבשרך אל תתעלם? את אמרת, רבי תנחומה, הוא אומר לו, אתה אמרת שכל אחד ילך הביתה, יוציא את הכסף מהמזרונים, יחלק לצדקה. וכך עשיתי. הלכתי הביתה, פתחתי המזרון, הוצאתי 5,000 דולר לחלק לאנשים. איך שאני יוצא מהבית, פוגשת אותי גרושתי. ואומרת לי, זכי בי, תזכה בי. דמיניומה דנפקין מביתך לוחמי תו. עומדת גרושתי בעיניים דומות ואומרת לי, בעלי, מיום שיצאתי מהבית שלך לא ראיתי יום אחד טוב, תן לי צדקה. ראיתי אותה בגדים בלויים, בלי שיניים, ראיתי את הצורה שלה. ראיתי שהיא אומללה. הלכתי, הוצאתי את כל הכסף. ונתתי לה. באותה שעה עמד רבי תנחומה, הרים פניו לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, מה עם זה שהוא בשר ודם ואכזרי ולא היה מזונותיה עליו, נתמלא עליה רחמים ונתן לה? אנו שאנו בני בניך, בני אברהם, יצחק ויעקב, ומזונותינו עליך על אחת כמה וכמה שתתמלא עלינו רחמים. באותה שעה החל לרדת גשם ונתרווח העולם. רבותיי, מה כתוב כאן בגמרא?
עומד בן אדם שבא אליו גרושתו, וזה לא גרושתו שהוא גירש אותה, היא ביקשה גט. היא באה אליו ואומרת לו, אדוני, מיום שעזבתי אותך לא ראיתי יום אחד טוב. אם הוא היה רשע, מה הוא צריך לומר לה? ברוך השם, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב ליראיו. ברוך השם, איך אומרים, כולו קל בדיומה, כל אחד מגיע מתי מגיע התאריך שלו. עומדת אשתו לשעבר, מתחננת, אומרת, אדוני, מיום שאספתי אותך לא ראיתי יום טוב. מה הוא עושה? את כל הכסף הוא נותן לה, את כל מה שיש לו. עומד רבי תנחום, אומר, ריבונו של עולם, ראית הנהגה? ראית בן אדם, לשונא שלו הוא נותן את הכסף, הוא עוד קורא לזה מבשרך אל תתעלם? אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילו ירד גשם. אם בן אדם, למרות שלא מגיע גשם, זה זמן שלא צריך לרדת גשם, אבל אם בן אדם עושה פעולה כזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילו אני אוריד גשם. כי כמה עם הפנים לפנים אהיה אשר אהיה, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. עוד גמרא אחת בעזרת השם, ומכאן נגיע ליסוד המרכזי. ישנה גמרא שוודאי הזכרנו אותה. רבי ישראל סלנטר בספרו אור ישראל עומד עליה. מספר את הגמורה בטייניס, מספר את הגמורה, היו צריכים גשם. ירד רבי לזר הגוד לפני התיבה ואמר 24 ברכות ולא נענה. ירד רבי עקיבא לפני התיבה ואמר פעמיים אבינו מלכנו, התחילו לרדת גשמים. אומר את הגמורה, הווה מרנני רבונון. ירו רבנן, התחילו לרנן, שרבי עקיבא, התלמיד של רבי לזר, יותר גדול מרבי לזר. רבי לזר יורד לפני התיבה, אומר 24 ברכות לא יורד גשם. רבי עקיבא יורד ואומר שני אבינו מלכנו. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, למענך רחם עלינו. ויורדים גשמים, כולם אמרו, דע לך רבי עקיבא יותר גדול. יצא בת קול ואמרה, לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. שואל רבי ישראל סלנטר, אם הוא מעביר על מידותיו והוא לא, אז הוא יותר גדול? איך אתה אומר לא שזה גדול מזה, אלא הוא מעביר על מידותיו? אם הוא מעביר על מידותיו והוא ותרן, הוא יותר גדול. אומר רבי ישראל סלנטר, לא, אף אחד לא יותר גדול מהשני. אלא מה? רבי לזר היה שמותי. רבי לזר היה שח לבית שמי. לבית שמי הייתה הנהגה של יקוב הדין את ההר. היה להם הנהגה של דין. מגיע, נותנים, לא מגיע, לא נותנים. ואותו בית שמי, אותו רבי לזר, אומר, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. זה לא נוגע בכלל להנהגה שלהם. אבל הנהגה שלהם הייתה מידת הדין. זוהי הנהגה הכי גבוהה שכתוב בחז"ל, שלעתיד לבוא תהיה הפסיקה כמו בית שמי, כי נהגו על פי דין. בית הלל נהגו במידת הרחמים. רבי עקיבא ותרן, הוא שייך לבית הלל. אומר רבי ישראל סלנטר, כמו שבן אדם נוהג, ככה נוהגים איתו משמיים. רבי לזר שייך לבית שמי, ההנהגה שלהם יקוב הדין את ההר. הוא יורד לפני התיבה, אומר 24 ברכות, לא יורד גשם, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, מגיע גשם? לא מגיע גשם. לא מגיע גשם, אני לא נותן. יורד רבי עקיבא לפני התיבה, אומר פעמיים אבינו מלכנו, כבר יורדים גשמים, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמבטר, גם אם לא מגיע גשם, אם הוא מבטר, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו. אם הוא נוהג בדרך הזאת, גם מהשמיים נוהגים באותה דרך. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם לעמוד כרגע על דברי גמרא. את הגמרא כולנו מכירים. הקדוש ברוך הוא הנה לידי ערב ראש השונה חוברת שנקראת בית חיינו. החוברת הזאת זה ליקוטים שהוציאו מתלמידי הישיבות בליטא, כתבי יד של תלמידים. תלמידים כתבו שיחות של המשגיחים שלא נכנתו לספרים שלהם. מצאתי שם מרגלית, רבותיי, אני אומר לכם, אני קראתי את זה אולי 10 פעמים, חזרתי לראות אם אני רואה נכון מה שכתוב שם. פשוט דובר נוירו. בואו נקרא את הגמרא, דבר ראשון, נאמר את היסוד, ואחרי זה נראה את החידוש הנפלא של רבי צלב לזר. ישנה גמרא, כולנו מכירים בו, מציע, מספר את הגמרא, יום אחד רבי הולך ברחוב,
רבי נשיא ישראל, רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, הולך ברחוב, יש לו גלימה, ובצד השני במדרכה הולך לו שוחט עם עגל. העגל הולך איתו, ואיך שהעגל רואה את רבינו הקדוש, העגל חוצה את הכביש ונכנס מתחת לחליפה של רבי. הוא נכנס מתחת לחליפה של רבי, אומרת הגמרא, העגל התחיל לבכות. עגל בוכה. מה פתאום בכלל רץ העגל לרבי? אז זה יש מאמר שלם של רבי צדוק הכהן מלובלין, מה ההרגשה שרצה בעל החיים מרבי, זה עוד נושא לא קשור אלינו. הוא נשאר מתחת לחליפה של רבי, והעגל בוכה. אומר לו רבי לעגל, עגל, לך, כי לכך נוצרת, לך. נו, השוחט בא, לוקח את העגל, הולכים. אומרת הגמרא, למין אותו יום החל רבי לסבול איסורים, השם ירחם. איסורים שחזן מתארים את הכאבים שלו, הוא היה צועק, אומרת הגמרא, היו שומעים אותו ספנים שבים, הוא היה גר בציפורי. מציפורי עד הים היו שומעים את הצעקות, הוא היה צורח מאיסורי תופת. 13 שנה התייסר באיסורים. אומרת הגמרא, על ידי מעשה באו ועל ידי מעשה הלכו. מה קרה? בחלוף 13 שנה, רבי יושב בסלון, השפחה שלו בבית מזיזה את הספה, רוצה לנקות, פתאום רואה שמאחורי הספה הטילו חולדות גורים, חולדונים קטנים, יופי, יש חולדונים קטנים שם, בן פורת יוסף, פתחו להם בית החלמה ליולדות בסלון של רבי. לא אחד, אלא החולדות מטילים בן פורת יוסף, זה לא תאומים, לא שלישייה, הביטוח לאומי שלהם הרבה יותר נפוץ, הם מוטים מכה אחת 20 חתיכות. בן פורת יוסף, היא הולכת למדבר, רוצה להביא יאה עם מטטה, להרים אותם, לזרוק אותם לחצר. היא באה, שוטר רבי, מה את עושה? אומר, מה זה, מה אני עושה? אני עושה להם פינוי מהיר. אומר לה, רבי, אל תעשי את זה, ורחמו על כל מעשו כסיר. תרחמי עליהם. שואלת השפחה, אז מה, להשאיר אותם פה? אומר, כן. באותו רגע שהוא אמר את זה, פסקו הכאבים. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, הגמרא מפורסמת, כולנו מכירים את הגמרא הזאת. לפני שנים אמרנו רעיון נפלא סביב הגמרא הזאת שכדאי לחזור עליו. רעיון שכתוב בספר של הרב וייספוגל, המשגיח של ישיבת לייקווד בעבר, זכר צדיק לברכה. יש לו ספר שנקרא לקט רשימות על ימים נוראים, הוא מביא ביאור נפלא לגמרא הזאת. ראיתי בחוברת הזאת שהוורט הזה כבר מופיע בשם רב קלמן בארון. הוא מביא את הסיפור הזה ולומד מזה יסוד. אמרנו היום בסליחס, כי לך לבד עינינו תלויות. אדם שתולה את עיניו הקדוש ברוך הוא, יש לו הנהגה מיוחדת. מה זה? לך לבד עינינו תלויות. מה זה ההנהגה הזאת? אומר הרב וייספוגל רעיון נפלא. בא רבי ואמר לעגל לך. ברגע שהוא אמר לעגל לך, הקדוש ברוך הוא העניש אותו 13 שנים של איסורים. שואל הרב וייספוגל, מה, הוא לא עשה בסדר? למה הוא היה צריך לקחת את העגל איתו לבית מדרש, להושיב אותו בראש הבית מדרש? מה, מדי יגיד לו לך? מה יגיד לו, כך או בוא איתי? זה עגל לא שלו, יש לה בעל הבית, יגיד לו, בטח, לך. אומר הרב וייספוגל, למדנו מכאן יסוד. אם הקדוש ברוך הוא תובע את רבי, היה לרבי אסור לשלוח את העגל. אלא מה? הוא היה צריך לחכות שיבוא השוחט ויקח אותו, אתה תזרוק אותו. למה אני לא לזרוק אותו? מי שבא מתחת לחליפה שלך, מבקש ממך סיוע, אל תסגיר אבן אל אדוניו. הוא בא, צועק, מבקש, תעזור לי. אתה לא רוצה לעזור לו, תעמוד ככה. שיבוא השוחט ויקח אותו, אתה תזרוק אותו. אומר הרב וייספוגל, אם הקדוש ברוך הוא כך טבע את רבי, הקדוש ברוך הוא כך מתנהג. לא ייתכן, אומר הרב וייספוגל, אם אדם יבוא אל הקדוש ברוך הוא ויגיד, לך לבד עינינו תלויות, רבי שלמה אבן גבירול, יש לו פיוט שהוא כתב על הימים הנוראים. אומר רבי שלמה אבן גבירול, ריבונו של עולם, אנא מפניך אברח. לאיפה אני יכול לברוח? אני יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא, אין לברוח. אנא מפניך אברח. אנא אתכסה מחמתך. איך אני יכול להתכסות מהכעס שלך?
הדרך היחידה, מחמתך אתכסה בצילך. מהבצל שלך, שם אני אגן על עצמי. משל, למה הדבר דומה? אבא, יש לו חגורה ביד, הוא כועס מאוד על הבן שלו, רוצה לתת לו מכות עם החגורה. הבן אין לו איפה לברוח, הוא נמצא בחדר סגור 12 מטר, אבא נכנס, סוגר הדלת על מפתח, עם חגורה. הבן יודע, המרדף יסתיים מהר מאוד, אין לו אפשרות לברוח. אין דלת אחרת, הוא לבד מול אבא. אם הוא רוצה להגן על עצמו, הדרך היחידה, לרוץ לאבא ולהתחבק איתו. הוא ירוויח שני דברים. א' כל, הוא לא יקבל כלום בפנים. וזה פלוס גדול. דבר שני, אבא יהיה מוקבל כשאתה תחזיק אותו ככה ברגליים. כמה שהוא ינסה להכניס, זה לא ייכנס מספיק חזק. תרוויח שני דברים, תהיה צמוד אליו. אומר רבי שלמה אבן גבירול, איך אני יכול לברוח ממך? אין לי שום דרך. אתכסה מחמתך בצילך. בצל שלך אני אתכסה. מאיפה למדנו את זה? מהנהגה שהקדוש ברוך הוא טבע את רבי. עגל נכנס לך מתחת לחליפה, אל תזרוק אותו. רעיון נפלא. רבותיי, עד כאן הרב אייכפוגל, אנחנו עוברים לרבי צלה. רבי צלה בא ושואל על הגמרא הזאת שש שאלות. שאלה מספר אחד, הוא שואל, אומר, אני לא מבין מה רוצים מרבי. בא אליו עגל, אומר לו, לך. הוא צודק, מה אתה רוצה שיקח אותו לישיבה, יושיב אותו במזרח? בדי שלך. הוא אומר רבי צלה, הוא צודק, כיוון שהגמרא אומרת ככה. הגמרא במסכת ברכות אומרת, סוף אדם למיטה, סוף בהמה לשחיטה. אז רבי אמר לו, לך, כי לקח לו צרת. רבי אמר לו, ציטט לו גמרא במסכת ברכות. אז מה הוא רוצה? שאלה שנייה שואל רבי צלה, הוא אומר, אני לא מבין, 13 שנה שעבר על צער בעלי חיים. קדוש ברוך הוא טבע ממנו, עשית צער בעלי חיים. לא היה 13 יום כיפר? הוא לא ביקש סליחה, אשמנו בגדנו? הוא לא עשה תשובה? ריבונו של עולם, אם עברתי על צער בעלי חיים, אני מבקש סליחה? הוא לא ביקש סליחה? עד המעשה של הבני קרקושטה האלה, של האחברושים האלה, הוא לא עשה שום חסד, שואל רבי צלה. הוא הרי היה נשיא ישראל, הוא עשה חסד עם בני אדם. הוא הכניס בנות לסמינרים, הוא הכניס בחורים לישיבות, הוא דאג לתקציבים, הוא דאג למוסדות, עשה הכל, רבי היה שיר עצום. שום חסד לא עזר לו להפסיק את האיסורים, רק האחברושים האלה? זה שהוא צריך לעזור לאחברים או לחולדות, אם הוא עזר לבן אדם שקוראים לו חולדאי, זה לא מספיק. צריך דווקא שיהיה חולדה בפויל. אם היא קוראים לו חולדאי, לא מספיק. מה קרה? למה צריך דווקא חולדות? הוא לא שואל את זה, אני רק מוסיף על דבריו, שלא תחשבו. זאת השאלה, שאלות נפלאות של רבי צלה. רבותיי, תשמעו מה כותב רבי צלה, דברים נפלאים. גם מי שאין לו צערות הם יעמדו לו. תשמעו מה הוא אומר. אומר רבי צלה כך, רבי בשמיים פוסקים לפי מה שפוסקים למטה. זאת ההנהגה. איך שבן אדם פוסק למטה, כך מתנהגים למעלה, ובוודאי ברבינו הקדוש, שפסק שלו קובע בשמיים. ומיימר המוסגר מסופר על החופץ חיים. החופץ חיים היה רב ברדים. הוא התפטר מהרבנות ברדים. למה? פעם אחת הגיע אליו קצב שהכשיל בני אדם בטריפות, והוא בא אל החופץ חיים ואמר לו, תן לי דרך תשובה. והחופץ חיים נתן לו דרך תשובה. כך תעשה בשני וחמישי, כך וכך, נתן לו רשימה שלמה. הקצב הסתלק, לילה אחד החופץ חיים יושן, ומתעורר מאירים אותו משמיים. שואלים אותו, חופץ חיים? רבי ישראל מאיר, כשפסקת את הפסק לקצב, אמרת לו שאם הוא יעשה את זה יתכפר לו החטא, או שהתכוונת שזה עדיין לא כפרה לעתיד לבוא? שאלו אותו בשמיים, צוען הקצב, שאתה אמרת לו שאם הוא יעשה את זה, זה יתכפר. מה אתה אמרת? החופץ חיים נבהל. אני אומר, יקבע מה נעשה עם נשמה בשמיים? התשובה כן. כשגדול פוסק דבר מסוים, כך פוסקים בשמיים. הולך רבי ואומר לעגל, לך, כי לכך נוצרת. מה הוא אמר לו? אומר רבי צלה דובר נוירו, רבותיי, תתרכזו חמש דקות ברעיון נפלא.
הגאון מווילנה אומר, סוף זה לא סיום. אתה אומר, תחנה סופית. הסתיים, לא נוסעים יותר, כולם יורדים. כשהגמרא אומרת סוף, היא לא מתכוונת תחנה סופית. היא מתכוונת תכלית. סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף אדם למיטה, לא כשבן אדם מת זה הסוף שלו. אחרת היה כתוב בגמרא, אדם מת, סוף. לא. סוף אדם למיטה. התכלית של האדם למות. הוא נולד בשביל למות. אז בשביל מה הוא חי? הוא חי כדי למות. אז בשביל מה יותר טוב לו שלא ייוולד? הוא חי כדי למות, כי כל מה שהוא חי זה בשביל עוד 90 שנה. כל מה שהוא חי זה בשביל עוד 100 שנה. התכלית של החיים זה למות. סוף מעשה במחשבה תחילה. התכלית כדי למות. סוף בהמה למיטה. התכלית של הבהמה להישחט. סוף בהמה לשחיטה. התכלית של הבהמה להישחט. מגדלים אותה, מגדלים אותה, מגדלים אותה. היא גדלה שנה. אוכלים אותה, מברכים עליה שהכל יהיה מדברו, בורא נפשות, הצדיקים אוכלים אותה, מתחזקים, יש להם כוח ללמוד תורה, זה התכלית, זה הייעוד של הבהמה. הייעוד של האדם הוא למות. אומר רבי צלה, בא עגל לרבינו הקדוש, והעגל בוכה. העגל בוכה לרבי ואומר, הולכים לשחוט אותי, אני לא רוצה למות, והעגל בוכה, תושיע אותי. מה אומר לו רבי? לך, כי לכך נוצרת. מה הוא אמר לו כאן? אני יודע שאתה לא רוצה למות, אבל כדאי לך למות. למה כדאי לך למות? כי כל התכלית שאתה חי, זה כדי להישחט. אבל אני לא רוצה. אומר לו רבי, זה לא משנה בכלל אם אתה רוצה או לא רוצה. למה זה לא משנה? אנחנו לא מסתכלים ברצון שלך, אנחנו מסתכלים מה טוב לך גם בלי שאתה רוצה. משל, למה הדבר דומה? ילד בן 4 הולך לרופא, הוא קיבל ממסמר, הוא נכנס עם מסמר, המסמר נכנס בו. בלי חמנה הלך ברחוב, המסמר נכנס בו. הוא הולך לרופא, הוא שם לו שם חבישה, אומר, תשמע, צריך לתת לו טטנוס. הרופא לוקח מזרק, מכניס את החומר, הוא שם אותו משפריץ לראות שיוצאים 4 טיפות, הוא אומר לאבא, תחזיק חזק, אומר, אבא, אני לא רוצה. זה לא רלוונטי מה אתה רוצה. תשב בשקט או שאני מחזיק לך את היד ככה, שאתה גם יחב לך, לא רק התקירה, גם היד. אבל אני לא רוצה. אז מה התשובה שאבא אומר לו? מה זה משנה מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה? זה טוב בשבילך. אבא, אבל אני לא רוצה. מי שואל אותך מה אתה רוצה? אני עושה מה שטוב לך. מחזיקים אותו, נותנים זריקה. אבל הוא לא רוצה. אבל אנחנו יודעים מה טוב לו. ילד הוא חסר דעת. אומר רבי לעגל, לא מעניין מה שאתה רוצה. בוא אני אסביר לך מה טוב לך, לא משנה מה אתה רוצה. טוב לך שתשחט. רבי נתן פסק בשמיים, לא מתחשבים בחסרי דעה, מתחשבים עם מה שטוב להם, לא עם מה שהם רוצים. אומר הקדוש ברוך הוא, כך פסקת? עכשיו יבוא עליך איסורים. למה? כי איסורים טובים לאדם. אדם טוב לו שהוא מתייסר. למה טוב לו שהוא מתייסר? כי האיסורים מזכחים אותו לעולם הבא. אז למה האדם לא מבקש איסורים? הוא לא מבקש איסורים כי הוא לא רוצה איסורים. הוא רוצה לחיות חיים שלווים. אבל רבי אמר שלא מתחשבים מה אתה רוצה. מתחשבים מה טוב לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שטוב לך איסורים? תקבל. התחיל רבי לסבול 13 שנה של איסורים. זה לא יעזור 13 יום כיפר, אומר רבי צלה. כל זמן שהוא לא ישנה את הפסק שלו, הוא ימשיך לסבול. גם הוא יעשה חסדים למאות אלפי אנשים, זה לא ישנה עד שהוא ישנה את הפסק. מתי הוא שינה את הפסק? כעבור 13 שנה, בא אליו עכברים, אומרת לו השפחה, אומר, רבי, יש עכברים.
צריך לזרוק אותם. אומר הרבי, למה? למה לזרוק? כי יותר טוב להם שהם נמצאים בחצר. בחצר יש עכברים, יש עכברושים, יש חתולים, יש פחים, יש מה לאכול, יש ארוחות מסודרות. זה לא פה, פה מה יש להם בסלון? רק מסגן, אין פה אוכל. פה תצא החוצה, יש ברוך השם, גם עכברים, גם חתולים, יש אקשן, אחד רץ אחרי השני, יש פחים שאין להם מכסה, נכנסים בפנים, אוכלים בשפע, יש ביוב, יש איפה לאכול, ארוחות מסודרות, יש בסתיו של, יש דברים מסודרים פה. מה אתה תאכל פה? אין פה מה לאכול. אומר לרבי הצודקת, זה טוב להם, אבל הם לא מבינים מה טוב להם. אם את תגיע בהם עכשיו, הם מפחדים, אל תביאי לי אותם. הם לא רוצים את זה. אם הם לא רוצים, אל תגיע בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, שינית את הפסק? החלטת שמתחשבים בדעה של האחברים? אם ככה באותו רגע ייפסקו האיסורים. אתה שינית את הפסק שלך, גם משמיים משנים את הפסק. כי כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. כמו שאתה נוהג, אני מתנהג איתך. זוהי ההנהגה של יום הכיפורים. אומר הקדוש ברוך הוא, יעשו לפני כסדר הזה. אם תעשו את הסדר הזה, אם לא רק תאמרו, אמירה לבד לא מספיקה, צריכים להתעטף בתלית כשליח ציבור, יחד כולם, רחום וחנון ואוהב חסדים, וגומל חסדים, להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. מבטיח הקדוש ברוך הוא ברית קרוטה ליהוד ג' מידות של רחמים. אנחנו הולכים ליום שכולו מבוסס על יהוד ג' מידות של רחמים. הדרך היא להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון. אם כל אחד, כותב הרמב״ם, נוהגים בימים אלה להרבות בצדקה, היסוד של הרמב״ם זו גמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא, ארבעה דברים מקרים גזר דינו של אדם, אחד מהם זו צדקה. בזכות המצווה הזאת שנרבה בחסדים לנצל את הזמן, יאמר הקדוש ברוך הוא, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אם ננהג ברחמים מרובים, נרחם אחד על השני, נשפיע אחד על השני אהבה וחיבה, נתפייס אחד עם השני. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנחתם כולנו לשנת גאולה וישועה, לשנת שופרו של משיח במהרה בימינו אמן.